היי חברים, לי קוראים אמיר ואני מדריך טיולים בברלין. בסרטון הזה אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אליי לסיפורים מאחורי המותגים הגרמניים הגדולים שחשבתם שאתם מכירים. והפעם אולי חברת הספורט הגדולה ביותר בעולם, אדידס. אז היו שני אחים. לבכור קראו רודי, קיצור של רודולף, שעבד בחנות לממכר אורות בעיר נירנברג. והקטן קראו לו אדי, קיצור של אדולף, שעבד וייצר נעלי ספורט באופן עצמאי במכבסה של אמו. בקיץ 1924 הם מחליטים להתאחד ולהקים מפעל לנעליים על שמם, על שם האחים דסלר. אבל העסק לא בדיוק מתרומם. זה אחרי מלחמת העולם הראשונה ואף אחד לא ממהר לקנות נעלי ספורט. אבל אז ב-1936 מגיעה התפנית, האולימפיאדה. אדי, האח הצעיר, מחליט לארוז מזוודה עם מיטב נעלי החברה ולנסוע אל הכפר האולימפי. ושם, בלי לעשות חשבון, מצליח לשכנע את האצן האמריקאי ג'סי אוונס לנעול את נעלי החברה במהלך התחרויות. ג'סי אוונס כאמור זוכה ב4 מדליות זהב. הוא מביא פרסום מטורף לנעלי חברת האחים דסלר. עם הפרסום גדל הביקוש והאחים מוכרים בכל שנה כ-200,000 זוגות נעליים. אבל אז פורצת מלחמת העולם השנייה. בזמן שלטונו של היטלר בגרמניה, האחים דסלר מצטרפים למפלגה הנאצית. ויחד עם עוד כמה חברות נעליים אחרות, הם מקימים מתקן ניסוי נעליים במחנה הריכוז זקסנהאוזן, תוך שימוש באסירים יהודים כנסייני נעליים. בנוסף, בין השנים 1943-1945, במקביל לייצור נעלי ספורט במפעלם, הם מייצרים גם טילי נ"ט. 3 שנים לאחר מלחמת העולם השנייה, ב-1948, מתגלעים חילוקי דעות קשים בין שני האחים, והאח הבכור רודי מחליט לעזוב ולהקים חברה מתחרה. לה הוא קורא בהתחלה רודה, אחר כך הוא משנה את השם לפומה, חברת הספורט השלישית בגודלה כיום בעולם. באוגוסט 1949 גם אדי מחליט לעשות שינוי לחברה מהאחים דסלר לאדידס, שילוב של השם שלו, אדי ודסלר, וגם רושם את 3 הפסים כסמל מסחרי של החברה. באותה השנה אדידס גם מפתחת את נעלי הפקקים הראשונות, נעליים המיועדות לשחקני כדורגל אשר מגדילות את האחיזה במשטח הדשא. וב-1971 יוצאת גם בליין של בגדי ספורט. לכבוד המאורע, בקרב של מוחמד עלי נגד ג'ו פרייזר, היא מלבישה את שני המתאגרפים בבגדי החברה. ב-1978 אדי דסלר, מייסד החברה, נפטר. אלמנתו לוקחת על עצמה את ניהול החברה ובנו מתמנה כמנכ"ל. אך זה מת בפתאומיות לאחר כמה שנים, ו4 בנותיו נכנסות בעל כורחן לנהל את החברה. אך לאחר שנה הן מודיעות כי לא יוכלו לעמוד במשימה הקשה ומעמידות את אדידס למכירה. את החברה רוכש איש עסקים צרפתי בשם ברנר טאפי, ב1.5 מיליארד פרנק צרפתי. אך כשזה לא מצליח במלאכת שיקום החברה, הוא מעמיד את אדידס שוב למכירה. וב-1998 רוכש את החברה איש העסקים היהודי רוברט לואי דרייפוס. הוא מצליח במלאכה ואף ממנה עצמו כמנכ"ל החברה. מנפיק את אדידס לבורסה והופך אותה לחברה ציבורית. במהלך השנים אדידס, כחלק מאסטרטגיית השיווק שלה ומצורך להגדיל את נתח השוק, רוכשת את חברת סלומון,
חברה מייצרת בבגדי טיפוס הרים וסקי, ואת חברת ריבוק. אדידס הייתה החברה הראשונה שפרסמה לוגו על נעלי הספורט שלה. המטרה הייתה ברורה, ליצור זיהוי מיידי של מוצרי החברה על ידי הוספת לוגו שיבדיל אותה משאר המתחרים. הנה הלוגו, חברים, של חברת אדידס לאורך השנים. ב-1986 להקת הראפ Run DMC מקליטה שיר שנקרא My Adidas מתוך אלבומה השלישי. ובעת ביצוע השיר בהופעות החיות היה נוהג הקהל להגיב בענפת נעלי הסניקרס האדידס שלו. עובד זוטר שנמצא באחת ההופעות נפעם מהתופעה ומספר על כך במטה החברה. וזאת מחליטה להחתים את הלהקה על חוזה פרסום של $1,000,000. חוזה הפרסום הראשון שניתן על חברת הנעלה. הכדורגל נחשב לאחד מתחומי הפעילות המרכזיים של החברה, עוד משנות פעילותה הראשונות. אדידס חתמה על החוזה הראשון שלה עם פיפה ב-1970, והאריכה אותו ב-2013 עד 2030. במסגרת החוזה מציידת החברה כל מונדיאל בכדורים מיוחדים המיוצרים במיוחד לאירוע, וגם מספקת את הלבוש לשופטים ולנציגי הארגון. בנוסף, אדידס חתומה בחוזים עם מועדונים גדולים כמו מילאן, יובנטוס, אייקס ועוד, וגם נותנת חסות לנבחרות כמו גרמניה כמובן, ספרד, רוסיה, יפן, ארגנטינה, מקסיקו, קולומביה, דנמרק, ווילס, שוודיה, פרגוואי וונצואלה. בין שחקני הכדורגל החתומים בחוזים אישיים ניתן למצוא את כוכב העבר דיוויד בקאם. לו יש חוזה לכל החיים, יש האומרים בשווי של $160 מיליון, וכמובן גם לליונל מסי, שהיום הוא השחקן הבכיר ביותר, לא נותנת החברה חסות. אדידס נותנת גם חסויות לעוד ענפי ספורט כמו טניס, אתלטיקה, רוגבי וגם כדורסל, NBA. אז לסיכום חברים, אני הייתי אמיר בברלין. אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי לרשום אותם כאן למטה. ואתם מכירים את הדיל. לא לשכוח לעשות לי לייק, להירשם למנוי. אני נמצא כמובן גם בפייסבוק, באינסטגרם, Buy Me a Coffee למי שרוצה. ובעבירה חגיגית זו אני אסיים פרוסט יסקה, סרבוס, להתראות בקרוב בברלין.